זהו, יש רביעי. מקסים. אוקיי, מתי? אוקיי, מקס דיבר על אפשרות לסוג אחר של בקבוק מולוטוב, סוג של נפלם, בריכוז סוכר גבוה. קוראים לזה פריזלי. פריזן. אני לא יודע איפה גדלת, מקס? לא הייתי רוצה לגדול במקום במשפחה שגדלת. טובה מאוד ברחוב עם רחוב. אוקיי, זה יכול לקרות הפריזן מייפל שתיארת. אנשים נכווים ברמה מאוד קשה מהדבר המסוכן הזה שנקרא סופגניה של אתמול. סופגניה של אתמול היא לא דבר אכיל, אתם יודעים. אז הם שמים אותה במיקרו. ואחרי 10 שניות כזה, זה עדיין לא כזה חם. עוד 10 שניות. 10 שניות, לא כזה חם. פה זה נותנים ב-104, 105 מעלות. למה? כי הריבה בפנים היא לוהטת, ריבוי חום מטורף. קביעה, אני מורה לפיזיקה שחודש היה כזה... סופגניה זה סכנת. סופגניה הכיתה שלו, איך הוא... עכשיו, תקשיב טוב, מקס. לא מצחק, הולך לפה כתם של אש. אתה בטמטום, בום, אתה לא מכה. בום, כן. אם אתה בוער, מקס, like in prison. אימא לרגע. רגע. פשוט לתת בזה מכה. תן לזה מכה. דרגה שלישית! דרגה שלישית! דרגה שלישית! דרגה שלישית! דרגה שלישית! וילנר! לא למד! אני אשמח שוב פעם. 1, 2, 3, 4,